אני בשקל שלי רוצה, עוזבת כל הרצונות הקטנים, שאני רוצה את זה, אני רוצה את זה, לא שאני יותר כסף, יותר זה, יותר זה. אני רוצה את האמת. יש לי את ה... את אלה אני דלק. למה את רוצה? אני רוצה את דלק, את אלה אני רוצה שם. למה את רוצה אותה? למה? כי זה יפתור לי כל הבעיות הקטנות. אה, את לא רוצה אותה. אז את לא רוצה אותה, את רוצה משהו אחר. ואת רואה, זה שקר. נכון. לא, לא, זה שקר. להגיד אני רוצה את האמת, ואני מדלגת על הבעיות הקטנות. לא, כי אז מה, במניפולציה במוח, אני אשיג גם שם, גם את זה, וגם... זאת אומרת, אני פותרת הכל. אני פותרת בבת אחת הכל. את משקרת את עצמך. בכך. זה שקר, לא מבינה את השקר. מה אני עושה עכשיו? מדבר, להסביר לך. אם אני אומרת שאני באמת, עכשיו האמת באמת, אני כאילו תופסת שני ציפורים במכה אחת. את חושבת שאת חכמה יותר ממנה, נכון? אבל מה היא עשתה קודם? שיקרה את עצמה, אמרה, אני רוצה שלא יהיה להם צונמי. אבל למה שיקרה? כי בכלל לא אכפת לה מהצונמי, אכפת לה בכלל מעצמה. את אומרת, אני רוצה את האמת, אני רוצה את האמת, ואני אומר לה, למה? כי זה יפתור לי את כל הבעיות. אז את לא רוצה את האמת, את רוצה לפתור לך את הבעיות. אבל בדיוק כמוה, גרוע, אותו דבר. לא נכון, שיקרתי בניסוח. את רוצה את האמת? שיקרתי בניסוח. סבא, כאילו משקרת בניסוח? אני לא מסדר לך, אגב, אם היית אמיתית, לא היית משקרת גם לא בניסוח. אוקיי. שתהיה רק אמיתית, ולך שום שקר, אני לא מכיר בכלל. עכשיו תקשיבי עוד פעם. את רוצה לדעת את האמת? למה? כדי לדעת את האמת. למה? מה זה יותר לך? לדעת. אל תקשקשי. לדעת. לדעת, אין אומרים לך. אתה סופר אותי? אני אומרת לך, אני רוצה לדעת, בלי אינטרס, אני רוצה לדעת את האמת. מתי התחלתי לרצות לדעת את האמת? כשהגעתי אליך. אז משהו גרם לך? שמה, לא, כשהבאתי אליך, הבנתי שלרצות את האמת זה לרצות אותה בלי אינטרס. קודם רציתי אותה, הבנתי שאני רוצה את האמת, אבל עם אינטרס. קודם רצית אותה, זה כאילו מצחיק ההכחשה העצמית. כאילו השקר כל כך גדול שאת משקרת, את לא קולטת, את לא קולטת. קודם רצית את האמת עם אינטרס, ולמה מה היה האינטרס שלך קודם? האינטרס שלי היה קודם. שנייה, בואי נחדד. קודם רצית את האמת עם אינטרס, ועכשיו שמעתי ממני שאת חפשת את זה בלי אינטרס, אמרת בואי לחפש בלי אינטרס. כן, מוכנה. וקודם, בסדר, מוכנה. מוכנה למען מה? למען האמת. ועד שהכרת אותי, חיפשת את האמת למען... החוויה של... כי זה מביא לחוויות. כן, הרגשה טובה לפתור בעיות החוויות. ואם הייתי אומר לך שהאמת לא מביאה שום... ואם הייתי אומר לך שהאמת לא מביאה שום חוויה. מוכנה. רק סבל, נצחי. מוכנה. מוכנה? למה? מוכנה, כי אני רוצה, אני מבינה ש... אני מבינה, עוד פעם, אני מבינה, המוח שלי מבין, שאני רוצה את האמת, אפילו אם עכשיו אתה אומר לי, את רוצה את האמת ומסרבת באש מוכנה. למה? יש לי בנק כזה במוח שלי. למה? מה למה? ככה, כי אני רוצה... מה זה ייתן לי? כי אני רוצה, מה זה ייתן לי? זה ייתן לי להבין את... לא, מה זה ייתן לי? זה ייתן לי את האמת. מה זה אומר? מה זה האמת? את מחפשת את האמת? להתחבר ל... לא, הוא כזים. אני לא יודעת, תן לך. להתחבר למוחלט, אני רוצה להתחבר למוחלט הזה שאתה מדבר. למה? לשם אני רוצה. כי מה יש שם? מה זה? מה זה אומר להתחבר למוחלט בעינייך? להרגיש, במקום שאתה מתאר. מה להרגיש? להרגיש בשלבים האלה, קודם צינור, אחר כך לא קיים, ולאחר מכן... את הבנת? את עכשיו מסבירה למה את רוצה האמת. לא, אני מסבירה את התהליך. תקשיב, אתה לא מבין. ואם הייתי אומר לך שגם כשמקבלים את האמת, לא מקבלים את זה. גם כשמקבלים את האמת? לא מקבלים את מה שאתה מקבלים את האמת? גם אחרי שתבין את האמת, לא תקבלי את זה. תקבלי הפוך. מה את רוצה? להרגיש משפיע על כל הסיפור? לא. אז מה את רוצה? אני רוצה את האמת. למה? אמת, אני רוצה את האמת. רוצה את הדבר הזה. זהו. למה? כי אני רוצה לדעת האמת. תראי, שנינו יודעים שבפועל... יש לי נקודה שאני... יש לי נקודת אמת שאני רוצה לדעת... יש עוד דברים... יש עוד דברים שאת רוצה חוץ מהאמת? לא, רק את זה. רק את זה? את 24 שעות עוסקת בלחפש את האמת? 24 שעות? כן. לא צורך, בהפסקה לא הולכת לשם סיגריה. אני חושב שבמוח כל הזמן מזה, כל הזמן. אז איך את מסוגלת? אפילו בעבודה, עם הילדים, כל הזמן בזה. אבל איך את מצליחה להתרכז? שאת מדליקה את הסיגריה, איך את מרוכזת בלראות איפה סיגריה? כשאת חושבת, זאת אומרת, הנה סיגריה, הנה גפרור. תוך כדי שאת חושבת את זה, את לא חושבת מה האמת, את עסוקה בלחשוב איפה גפרור, איפה סיגריה. מסכימה איתך שיש רגעים שאני... הבנת?
הבנת? שאני עוד פעם. כי את לא כל כולך בחוויה. את לא כל... 99%. יפה. 99% קרובה לגן עדן. כש100% תהיה קרובה, תכניסו אותך. אתה 99% כמעט חי. סדר. גם עכשיו זה סתם סתם. זה לא פחות, זה יותר. אז בכיוון הנכון, תקדמי קדימה. הלאה. בכל מקרה, צריכה להיות מזוכחת, כמו שהם ישימו אותך על פוליגרף, שיודע לקרוא רגשות, שכל מה שתגידי זה מדויק. כשתגידי אני רוצה את זה, את באמת רוצה רק את זה. יש פה פרקים שלמים שמסבירים מה זה נקרא לרצות לדעת את האמת באמת. שמסביר פה, הפרק הזה מסביר היבט ספציפי של חיפוש האמת. הוא מסביר שכשאתה מחפש את האמת, אל תעדיף צד אחד יותר מאשר צד אחר. אבל הוא לא מסביר את הנושא של מה זה נקרא לרצות באמת לדעת את האמת. זה פרק אחר, יש כל היבט יש לו את הפרק שלו. זה פרק שמסביר איך לחפש. יש פרק אחר שמסביר מה זה נקרא באמת לרצות לדעת את האמת. יש פרק שמסביר מה זה נקרא רצון אינסופי. כי זה דברים דקים, צריך בדיוק, בניואנסים הדקים, בדיוק איכות השערה להיות מדויק. מבינה? אז זה מסביר נושא ספציפי אחר. יש פרקים אחרים, לכן אמרתי שצריך לקרוא את הספר הזה קודם כל כמה פעמים, אפילו לקרוא כדי שלפחות תדע מה מופיע, איפה מופיע, שתזכור. כי לפעמים אתה לא מבין איזה נושא, זה כתוב שם, בוא נקרא שם. הלאה.